לעוף, לעוף על, לעוף על בני אדם, לעוף עליהם, לעוף על בני אדם. לעודד זה פסה, רק לעודד בני אדם, רק להגיד להם איזה מחמאה זה פסה, למרות שכבר בסרטים הקודמים למדנו להגיד תודה רבה, כל הכבוד, תותח, שואל, תמסך, להגיד למישהי איזה יפת, איזה מקסימה, אם אתה מתכוון לזה, לתת מחמאה לבוש, לעודד בני אדם זה נהדר, אבל אני אומר מדרגה אחת מלמעלה. זה מה שקרה לי בחצי שנה האחרונה. בשיטה הזאת, בשיטת התלהבות, לשדרג עוד יותר. לעוף על בני אדם, להגיד להם תקרא את האמא של החיים, להגיד למישהו אוהב אותך, אוהב, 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 אוהב אותך ואת מי שעשה אותך ואת אמא שלך שעשתה אותך לפני 14 שנה. ככה לעוף על בני אדם, לא בקטנה, להעיף אותם למעלה. אפשר לעוף על בני אדם, להתאהב בהם, להביע, לתת אהבה לבני אדם, גם בעבודה, זה בסדר גמור, בגבולות הטעם הטוב והזהירות, אבל לעוף על בני אדם, לעוף על הלקוחות שלך, להגיד ללקוח, תקשיב טוב, תהייתי כל החיים, זהו, זה המצב, אתה בחיים לא יוצא ממני, אני איתך באישו במים, בסתיו ובאביב, להגיד למישהו, אני בעד אליך, אתה איתי לתמיד, זהו, תודיע לכולם שאתה איתי. זה נקרא לעוף על בני אדם, ידיים, סולם טונים, פתיחת עיניים, לעוף על בני אדם. זה הדבר הבא, זה הלבל של אהבה ותקשורת עם בני אדם שראוי ל-2014. לא מילימטר פחות מזה, לעוף על בני אדם.